today, Lomography Israel is officially online and active. כל הרעיון של הלומוגרפיה התחיל ממצלמה שמאוד דומה למצלמה הזאת. לומו קומפקט אוטומט. לומו זה הקיצור של מפעל בסנט פיטרסבורג ברוסיה שבדיוק התעסק עם ייצור של המצלמות בזמנים הרוסיים שהיו צריכים לתאר את כל העתיד הסובייטי והעבה בכל הצבעים לרוחב המסך. צילמנו עם המצלמה הזאת 4 חודשים בסין, והיא לא אכזבה אותנו. דיאנה ניסו לפתח אותה בתור מצלמה שהיא די מודולרית. אני יכול להרכיב כל קונפיגורציה שאני מוצא לנכון. אם אני כרגע כאילו רואה שאני צריך חדשת פישה, אני שולף אותה מהכיס, הכל ממש ממש נוח, ניתן להרכבה מיידית, ואז אני יכול להרכיב לעצמי את המצלמה שאני צריך תוך שניות. אם אתם מסובבים את המצלמה או מצלמים משהו שזז לעבריכם או מולכם, אתם גם יכולים ליהנות מסרטון קצר של 4 פריימים, ואם אתם מצלמים משהו סטילס ממש מקרוב, ואתם גם עושים איזה סרטון, אז עדיין הזווית של כל אחת מהעדשות הקטנות היא שונה, ואז אתם מקבלים כזה אפקט של סטריאו. אתם שמים את זה באנימייטד גיף, אתם יכולים לראות, כן, משהו, כן, זה מודפס אחד ליד השני, אוקיי? מצלמת פישאי, תשמע, היא מצלמת הכל בצורה מעגלית, כאילו שאנחנו מסתכלים לעיני של הדלת. המצלמה הזאת היא מצלמה עם פלאש, והפלאש הזה יודע להחליף צבעים, ואם הצבעים האלה אינם מספיקים, אז יש עוד כמה פילטרים, אתם יכולים להכניס אותם גם כן, ופשוט ליהנות ממה שיוצא. הנסיכה הזאת, ואני קורא לה נסיכה כי היא מאוד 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 עדינה, היא מצלמת תמונות כמו פסים.